שתי אנשים נהנים ואוכלים גלישי קרמיסימו. אני הייתי ממש לכם אבילה שוקולד של קרמיסימו. לא רק תשלמו לי 1,000 שקל שיביאו את זה, זאת אף אחד בלי זה. אז תראו, אני אוכל את זה. כן, אתה עכשיו שלא מאמין לי. כן, אתה לא מאמין לזה, זה טעים. טעים. לא תאכל, חבל, אני אבוא. וכשאני אבוא, ירד עלינו כמו גשם. בואי. נו, ומה יש לך לומר? גברת, שלי. ומה יש לך לומר, גברת? שאני? גברת שלא. טוב, זה מקרי לגמרי. גלישי קרמיסימו, תראו, רק המראה טעים.